Happy Daylight Warriors! Zohar, Pinchas, verse 419. Ve'it dorona di mekabel al yedei de nesher, de itmar be, ufnei nesher le'arbatan, de inun shte torim, o shne bnei yona. Ve'it dorona di mekabel le al yedei de adam dichtiv be. אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני, בדיוקנה דהוד יתמר בה, ודמות פניהם, פני אדם, אדוני נחית עליהו לקבלה דורונה. Verse 420. ואית חוון טבעיות, ממנן על גופין, דינון מארבע יסודין ואינון דחיין, ולקובליהו ארבע חוון דורסין, מסעבין ממנן על דלת מרירן, דינון מרה חיוורה, מרה סומקה, מרה ירוקה, מרה וחמה. Verse 421. ואית חוון שכליות, דסחרין לחורסיה, ואית לאלה מניהו, וגבוהים עליהם, ואינון חוון אלהיות, מסיטרה דקדושה, ואית חוון דסיטרה אחורה, ויתקראו אלוהים אחרים, ואלהיות דקוצ'ה, אלוהים חיים, ואילן אלהיות דקדושה. יתקראו אלוהי האלהיות, ועילת על קולה, אל אדון על כל המעשים, וכל זינה אזיל לזינה, ובגין דעית אלוהים אחרים. אמר עליהו, זובח לאלוהים יחורם, בלתי לאדוני לבדו. בגין דלה יתערב אלוהים חיים, עם אלוהים אחרים. עד כאן ראיה ממנה. Verse 422. איץ תומך דה, נטיל ושחיק, ומשדר לכל סיטרין דלתתה. ומיני איתזנו תתאה, מעינון שתין שמרים לתתה. כל עינון רוחין וסיטרין אחרנין, דיתזנו בליליה. מעינון איברים ופדרים, ושאר נטלין כל שייפין, ונטיל קולה כבד, וקריב ללב. כמה דיתמר, ודא איהו דכתיב, ופני אריה אל הימין, ועל דא התחזה, על מדבחה, כגוונה דאריה אכיל קורבנין. מכאן ולהלאה, כל שאר שייפין, ברזה דגופה, כגוונה דלעלה. ראיה מהמנה. I'm wishing all of you have a beautiful day, and all the best.